יש השתלטות של השלטות. יש לך שלט לטלוויזיה, שלט לוידאו, שלט למערכת סטריאו, שלט לכבלים, שיש עוד ערוצים בשנות ה-90. יש מה לבחור, אבל אין מה לראות. אין, פשוט אין. את קמה בבוקר, מסתכלת על השולחן שלך בסלון, כמו גינה של שלטים. השלטים מתרבים ומתחלקים כמו אמבות שלא נדע. ואז מתחיל החמרת של השלטים. את באה להחליף ערוץ, נדלך לך המזגן. את באה לכבות את המזגן, נדלק לך טוסטר. את רצה למטבח שלא יישרף המטבח, נדלקת לך מערכת פול ווליום מנגנת את הייפייג. הולכת לכבות הזה, הוונטילטור מתחיל. מתחיל הוונטילטור, יא חוואם! התריסים עולים, יורדים, המיטה סחטת, שואבת, המיטה ההידרופנאומטית שלך נכנסת לתוך הסלון, באה לבלוע אותך והכל, ואת דופקת ככה על כל השלטים, הידיים ברגליים, תנו לה כסף בידיים. וטלפון. עכשיו, איזה טלפון? הקו הראשון, הקו השני. הפקס, הווקס, הממתינה הוא הפלאפון. למה מי שאין לו פלאפון בשנות ה-90, זה כמו אריה דרעי בלי תיק במשטרה. אין דבר כזה. והפלאפון לכל מקום הולך איתך. איפה אתה? אני בפילהרמונית, אני במסעדה, או אני בקושי לאמק, אני... לא רוצה שתעקבו אחריי. מה זה צריך להיות? אה, נזכרת? מישהו הבין, אני רואה. אם אתה לא מבין, תלחץ Enter. זה גם כן עובד. יש רק מקום אחד שאת יכולה לברוח אליו בשקט. חדר קטן, מבודד, סגור ארבע כיווני אוויר, השירותים. אסלה, ניאגרה ואת. והמחשבות זה אותן מחשבות כמו פעם. מי אני? מה אני? למה בורא עולם שם אותי פה? ולאן הולך העולם המטורף הזה? עד כמה מורידה את המים. יש לי חולשה לדואטים. גבר ואישה ביחד. יש ריגוש אחד בתוך השני. יין ויאנג, זכר, נקבה, קונפליקט. ופיוס, פורקן, הוא רואה לה בנשמה, היא רואה לו בעיניים. לא אני ומוניקה מלוכלכים, אתי אנקרי ודוידור. איזה שילוב. מוניקה, תביא יש. הייתי משוטטת בין הקירות, הייתי עושה בצורות.
שאין לך מחשב. מה את עוד רואה, עיוני? או, הרבה דברים. קודם כל, אל תגלי, לא, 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 אל תגלי הכל. לא, חס ושלום. אין לך מחשב, אבל... אבל אין לי מחשב, כי קראתי הבוקר... נו? שמי שיש לו מחשב, סובל מדיכאון. מדיכאון? כן. ועם כל פתיחה של המחשב צריך לקחת פרוזק. מדוע? למה? אנשים מתבודדים בתוך החדר עם המחשב. אין קשרים חברתיים, אין מגע אנושי. לי יש אתר באינטרנט. כן. www.kobe. אני בכלל לא בודדה. ומה איתנו? מה עם השטרודל האשכנזי? מה עם השניצל? השטרודל זה אצלכם, אצלי זה www.kobe. אני גם עושה סייבר סקס. אתה יודע מה זה סייבר סקס? סקס וירטואלי. זה מה שנשאר בגיל שלי. זה הפתרון עידן העץ. בגיל שלי אין מה לעשות, רק סקס וירטואלי. אתה יודע שגם מי שלא יהיה לו מחשב בדור הבא, לא ימצא חתן. ולא תמצא קלה, גם שום דבר אי אפשר למצוא בלי המחשב. אולי נעשה קו-פרודוקציה עיראקית פולנית. נו? אומרים שיוצאים ילדים נהדרים. עכשיו כאן, לא, לא יכולה, לא. אולי אחר כך נדבר איתך. תגווני קצת את הסייבר סקס שלה. אבל יש לנו מישהי במשפחה שמאז שקנתה מחשב, ניתה שומרת מסך. חיותה, בבקשה. מוקדש למאהב מהמחשב, לרומן שהכרתי באינטרנט, ברשת. אני לא פגשתי אותו, אני לא יודעת אפילו איך הוא נראה, אבל אני מאוהבת בו עד אימה. וככה זה התחיל. גלשתי לי סתם איזה לילה ברשת, היה זה עוד לילה רגיל מלילות, כמו תחושת הבדידות את ליבי שוב כובשת. היו באוויר מחשבות מדכאות, פרטנר מדליק שיהיה גם חכם, גם גולש, גם מצחיק. אז הקלדתי פה ופטפטתי שם, נפגשתי כמעט עם חצי העולם. ואז זה קרה, נתקלתי פתאום במילים שכבשו אותי על המקום. הוא כתב לי, חיותה שלי הרגישה בבנות, החיים הם נהר ואנחנו ספינות, נהגונו לרגע בחוף מאולתר, ננחם זה את זו אתר לאתר על עולם אכזרי, אכזרי ואלים, וביחד נשבור את כל הגלים שלך האוהב, אני במהרה, אז תכף הקלדתי לו בחזרה ל-www.com נקודה. חיותה הייתה כל כך בודדה עד שבאת אתה, סמן מהבהב, כבשת אותי נפש ולב. תאר לי אותך, תאר בפרוטרוט, תן לי סימן, תן לי עוד עוד. ואחרי חודשים של חיזור ממוחשב, החלטנו לפגוש זה את זו ועכשיו, ומיד להפוך החלום לעובדה, שטרודל האל, קום נקודה. ואיש לא יוכל לחבות את האש, ייכנס האופי W. אני שומעת אותו, הוא מגיע. www.slash.נקודה. חיותה הייתה כל כך בודדה עד שבאת אתה, זמן מהבהב, כבשת אותי נפש ולב. ואיש לא יוכל לכבות את W slash
תודה. תודה, חיותה. תודה. חיותה זה. נמצא איתנו, בהתאם לשנות ה-90, ילד גאון מחשבים. בגיל 13 הוא כתב את התוכנה המסחרית הראשונה שלו, והוא היה בכך הילד הצעיר ביותר שמכר תוכנת מחשב בכל העולם. רועי נרונסקי, אהלן יא רועי. אהלן, בסדר. בסדר. זה נכון, בגיל 13 כתבת את התוכנה שנקראת? וילונות 95, אבל בגיל 13 היא יצאה לחנויות, אני כתבתי אותה כבר 8 חודשים לפני כן. ומה עושה התוכנה הזאת? תסביר לי, למה אני בזומבית לא מבינה כלום. התוכנה היא תוכנה לילדים, הילדים יכולים להפעיל בעזרתה את המחשב בקלות, לא לקרוא להורים שיפעילו להם את התוכנות והמשחקים שלהם, וגם אין להם גישה לקבצים שיכולים להרוס את המחשב או להגדרות מסוימות, ככה שההורים יכולים לתת לילדים לשחק במחשב כמה שהם רוצים בלי לדאוג. אתה ניצחת בעצם את ביל גייטס, אז ככה, אם כבר המצאת משהו אחריו. עדיין לא, אני מקווה שבעתיד. מה זאת אומרת? אתה לא קשור לביל גייטס איכשהו? אני יודעת, זה נקרא וילונות 95, זה איזושהי פרפרזה, אם אני יכולה להשתמש במילה היפה הזאת, על חלונות 95, 96, 97. כן, אני הייתי במייקרוסופט פעמיים. וואי, מגיע לנו מחיאות כפיים, היה במייקרוסופט פעמיים. ומה עשית שם? וראיתי כל מיני מחלקות שם, וגם כן, המזכירה של ביל גייטס ביקשה ממני בשמו עותק של התוכנה, ובתמורה לזה היא נתנה לי ספר של ביל גייטס חתום בשבילי, כן, בתמורה ילד, לתוכנה. ילד, ילד, עזוב את כל השטויות האיראטיות האלה. יש לי המון כנסות חנייה שרוני מילוא תקע לי, איך אני מוחק אותם? אני לא עוסק בדברים לא חוקיים. אה, לא חוקי? כן. כנסות חוקיים. אבל אתה תהיה לפי דעתי יותר גדול מביל גייטס. הוא עולה לכיתה אחרת בסך הכל. אני מאוד מקווה. לא, אני בטוחה בזה. למה? אני יודעת שביל גייטס שהציג את חלונות 98 באמצע התצוגה של התוכנה שאמר שבחיים לא נופלת אחרי 10 דקות, התחרבתה לו. ואם ביל גייטס לא מצליח, אולי אתה תנצח אותו. אבל נמצאת איתנו כאן ילדה שהיא לא גאון מחשבים. היא גם לא גאון. היא גם לא. אתי, אל זריארו אל הבלה אל ג'ת בל מהבולה. אתי. תודה, תודה. אבל האמת. וילונות, אבל יש מצוקה. כן, יש לי איזו בעיה, אפשר לומר. משהו שנורא מכעיס אותי. ערוץ הילדים. כן, זה מהכבלים. אז אני ישר שלחתי להם מכתב. כן, אני מיד מסבירה, תקשיבו. לערוץ הילדים שלום. אני קוראים לי אתי ואני בכיתה ו'. יש לי בעיה ואני אתאר לכם את המצב. הערוץ שלכם, ערוץ הילדים, זאת ממלכה שכולם בה מוצלחים. המנחים מפזזים עם שירים ועם בדיחות, הבנים כל כך יפים, הבנות כל כך רזות, והכל נורא שמח ועליז וקופצנים, וואו וווו, וואו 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 וווו. וילדים שמתארחים עם תחומי עניין רבים, ועיסוקים כה חשובים והמון המון חוגים, מצטרפים הם למנחים בקולות תרועה וגרוב, עם וואו וווו ומגנוב ונוב ונוב. ואני לא תמיד יש לי מצב רוח, לא תמיד אני בא לי להיות שמחה ולצעוק ולהתחרות, מבחני אומץ, אפאצ'ים, אינדיאנים, וואו, ולקפוץ לתוך הבוץ, מדהים, ולפוצץ בלונים, מגניב, והקבוצה הכחולה, היי, והקבוצה האדומה, בו, לא שומעים אתכם, יותר חזק ולא ניצחת, יא אפס, מה אתה שווה? לא, לא, זה לא יפה. ואני אסביר, אני דווקא מתגעגעת למשחקים יותר שקטים. אבל אין לי מי לשחק, כי כולם רואים ערוץ הילדים. רואים שם מה חשוב, ומה נחוץ ומקובל, ואיך להתלבש ולא לצאת חלילה מהכלל. אבל אני דווקא לא כל כך אין עם הבגד הנכון. אבל יש לי טעם משלי, וזה שווה המון. אני ככה, כזאת אני, מנהייתי ילדה די רגילה, אז אולי יש לכם תוכנית שתתאים גם בשבילה? תוכנית פשוטה, על ילדים פשוטים, עם אהבות וכעסים ו... והחלומות הרגילים, ואם תוכלו לשיר יותר בשקט, לא תמיד לצעוק, לנגוע לנו בנשמה קצת יותר עמוק. תסתכלו, זה קל!
כבר היו פעם כמה שירים ששרו בלי הוויו והי והוואו וואו וואו ווים. נכון, זו הצעה קצת יותר בכיוון פואטי, אבל כזאת מין אני, ואני קוראים לי אתי. הילדה הכי יפה בגן, יש לה עיניים הכי יפות בגן, וצמה הכי יפה בגן, ופה הכי יפה בגן. וכמה שמביטים ביותר, רואים שאין מה לדבר, כי היא הילדה הכי יפה, יפה בגן. אני אוהבת שוקולד ועוגות גבינה. כן, וגם. וגם ארטיק וסוכריות ותות גינה. אני אוהב את החורף ואת הקיץ ואת הסתיו. כן. ואת האביב ואת מה שעכשיו. אני אוהבת את רות, בעיקר עם צמות. ואת חיותה עם הנמשים, ואת גלדיס עם הגומות. אתמול בחמש אחרי הצהריים הלכנו עם אמא למכולת, ובדרך ראינו שהגן שלנו סגור. ברה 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 ברה, ואין שם אף גננת שתגיד מה מותר ומה אסור, וכל הספרים מסודרים על המדף, כי אין מי שיש בציבור. יד נרדמות מסודרות בסד, ואין שם אף ילד שיבנה מגדל. הנגדות עומדות בין העצים הגבוהים, והפרחים כאלה נמוכים ובלי צבעים. איך שיר נולד כמו הצחוק, גלגל מבפנים אחר כך יוצא החוצה. איך שיר נולד כמו תינוק, בהתחלה זה כואב, אחר כך יוצא החוצה וכולם שמחים. ופתאום איזה יפי, מנוחה וחלום, כבר מאוחר ומחר נקום ונראה איך שמגיע היום בסוף כל לילה. טוב, חושך נפל על הרחוב, רק הירח משאיר את אורו הצהוב, צרצר מצרצר צרצורו שם לילה. תודה, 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 תודה. אתי לא הולכת לישון. אתי הולכת לגייץ את המסטיקים שלה. רואים. נמצאת איתנו כוכבת מחזות הזמר הישראלית, חלי נחמיאס. תודה רבה. אתם שקט כבר, שקט. שקט, תנו לדבר. לא, לא אכפת לי, אבל אחר כך, כי נגמר הזמן. רוצה לדבר איתך, אשלונק עיוני. האמת, באמת שהערב אני מרגישה יותר טוב מאשר בכל החודשיים האחרונים. וזה למה? הילדים חוזרים מחר לבית הספר. זה לא בטוח. לא, זה בטוח. עד מחר בשבע. אתם יודעים, גלדיס, כשהילדים בחופש, אז אני עובדת הכי קשה. כשהילדים חוזרים לבית ספר, מתחיל החופש שלי. אבל עוד פעם מאיימים אולי שביתות, אולי זה, המורות לא יכולות, עוד כמה ימים. מסכנות, אין להם חופש. זה לא עוד כמה ימים, זה עוד כמה לירות. כמה מחזות זמר עשית? אני רוצה לדעת. לא רוצה לספור, אבל ככה, תזכירי. בעשור האחרון, פיטר פן, אליסה, צלילי המוסקה. צלילי המוסקה, כמובן. סלח שבתי ועם ציפי שביט, מותק הילדות התחברו. איך
תראי, את נחמדה, אין מה להגיד. אני מכירה אותך הרבה מאוד זמן. תמיד שאני פוגשת אותך את נחמדה, יעני, זה לא חרטה, את באמת נחמדה. ככה נולדת, לא כמוני. את היית צריכה להיות רופאה עם כזאת הבחנה. זה באותה עדה נחמיאס. לא נחמיאס, אני לא... נחמיאס זה מסלוניקי. סלוניקי. סלוניקי. כל הכבוד העיראקים, יש לי באמת הרבה אהבה. אנחנו סמכתת, סלוניקי. איך נהיית כל כך הרבה כוכבת של כל כך הרבה מחזות זמר? איך הגעת לזה? אז ככה, קודם כל הייתי... לא ביקשתי הרבה כסף. אה, זה כבר טוב, לא ביקשת הרבה כסף. סיבה טובה, בגלל זה גם לקחו אותנו לפה. היא קטנה ורזה. אני חושבת שבאמת לשחק ולשיר במחזמר זה המקסימום שאפשר להוציא מהמקצוע הזה. אתה גם שר, גם משחק, גם מצליח לרגש, לפעמים אפילו להצחיק, וזאת זכות גדולה להיות על במה של מחזמר. תזכיר לי שיר אחד שאני מתה עליו. דו הוא דוב, אולי... דובה, זה עליי, דובה. ראו ריח של... פומבה, זה מתחרז עם הדובה. דומה, התקבלת. אבל אם את רוצה לשמוע את המקור, בשביל זה אני פה. ובחני נחמיה. טל על הברץ פמפם של ארנבת, סיר של נחושת, כפפה מנומרת, וחבילות עטופות בסרטים, אלה דברים שאותי משמחים. כל פעמון וקצפת עם שטרודל, זנב של פוני ושניצל ופודל, ואבזים שעפים לשחקים, אלה דברים שאותי מזמחים. וגם השמלה שלך, גלדיס, לא תאמיני. בגד לבן וגם רך וממשי, שלג אשר על הלחי גולש לי, חורף קסום שנמס לאביב, אלה דברים שאותי מזמחים. כשנושכים לי, כשאומצים לי, כשעצוב נורא, באים הדברים שאותי מזמחים, ואז שום דבר לא רע. דוב הוא דוב, אולי דובה, ריח הוא ריח של גוב, כל מי שבסביבה, פא, שפה יפה מאוד. סול, הוא דג במצולה, לה, הוא שיר ללא מילה. סי, הוא שיח חגיגה, ומשם חוזרים לדום. דו, הוא דום, אולי דובה, רי, הוא ריח של גוב. מי, כל מי שבסביבה, שפה יפה מאוד. סול, דג במצולה, לה, הוא שיר ללא מילה. סי, הוא שיח חגיגה, ומשם חוזרים לדו. דו רה מי פה סול לסי דו. סול דו. צלילי המוזיקה בשנות ה-90, אבל היו גם צלילים מאוד מאוד צורמים. ב-4 לנובמבר 1995 הייתה עצרת בכיכר. אני לא הלכתי, כי אני לא אוהבת הרבה אנשים. הלכתי לישון, וכשהתעוררתי, היו כבר צעקות. יצחק רבין, הרבה אנשים בארץ ובעולם מתגעגעים אליך. רק דמיינו לעצמכם עכשיו את יצחק רבין, ראש ממשלת ישראל. קם בחור צעיר, לא תימהוני, לא מטורף, לא פסיכופת, סטודנט למשפטים באוניברסיטת בר אילן, ולוקח על עצמו את תפקיד אלוהים, מי לחיים ומי למוות. אני מעריך שאם יצחק רבין היה עודו בחיים, הוא היה היום עדיין ראש ממשלת ישראל.
בכל פני הארץ הזו, המזרח התיכון, אולי גם העולם, היו שונים לחלוטין. הרבה אנשים מתגעגעים אליך, יצחק, כאן ובעולם. הרבה אנשים כועסים ובוכים עדיין. יהי זכרך ברוך. אנחנו לא ידענו שאותו קיץ של 95, הקיץ של השמחה, היה הקיץ האחרון שלו איתנו. רות, בבקשה. זה הקיץ האחרון שלי איתכם, הגשם הראשון אני איילם. עם אותה יזרמו כמורד הרחובות, מועלה נושר בתקופות רחוקות. אני איש של חורף בין אלפי אנשי ים, אך בחורף הזה כבר לא יהיה קיים. לאט לאט השכבות נמסות, הם רוצים לא רוצים את תפילות אחרונות. אז תזכרו שהבטחתם לא לבכות, כי השמיים גדולים והדמעות קטנות. תעצבו את העיניים כל גשם ראשון ותחשבו עליי. לבקר במדינות מעבר לים, לדעת אם יש צורות חיים אחרות ואם המתים ממשיכים לחיות. כי זה הקיץ האחרון שלי איתכם, עם הגשם הראשון אני איעלם. לאט לאט השכבות נמסות, בין רוצים לא רוצים ותפילות אחרונות. אז תזכרו שהבטחתם לא לבכות, כי השמיים גדלים והטעות קטנות. תעצמו את העיניים כל גשם ראשון ותחשבו. תודה לרות. המהלכים במדינה הזאת מאוד מאוד מהירים. יש איזו להקה צעירה חדשה שלקחה אקורדיוניסט רוסי, דרבוקאי ערבי, בסיסט ישראלי, מתופף ילד וסולן משוגע. מה אפשר לקבל חוץ משמחה? להקת השמחות ויהודה יהודה יא יהודה. תן לו בעניבה, תן לו בחליפה, תן לו בחפתים, ויהודה יהודה בשלום, יהודה יהודה יא יהודה.
אבל מי זה יהודה הזה? אולי נשאל אותו. מי זה יהודה? מה זה משנה מי זה יהודה עם בא שלום? עם בא שלום. נכון, אין ספק. השלום כבר כאן. שלום, שלום. יש לי שאלה. שלום, אחורה. עדית אל מימור. כן. יש לי שאלה אחת. I will tell you more in a moment. ביבי. כן, מה עם הקפה? אין קפה אצלנו, יש לי שאלה אחת. ביבי. כן. סיפור הצלחה. לא נורמלי. בחור צעיר, שגם היה בחול כמה שנים, מנפנף בכזו כלילות את כל נסיכי הליכוד, מזיז את אריק שרון לכאן, מזיז את דוד לוי לכאן, תופס את ראשות הליכוד, או מתמנה לראש הליכוד, וטיק טק, ראש ממשלת ישראל. הוא ירבו מהר עשה את זה, באמת. אין לי מה להגיד. חיה פוליטית ותקשורתית ממדרגה ראשונה. סיפור הצלחה. השאלה אבל, אם זה גם מבחינתנו, כמדינה סיפור הצלחה, את המאזן הזה נעשה בתום 4 שנות כהונה. אנחנו לא מבקרים עכשיו, אנחנו מסכמים, לא מסכמים גם. בתום העשור. בתום העשור נסכם. בתום העשור. אבל אתה יודע, יש דברים שמעלים את הבן אדם, ככה מעלים אותו למעלה והופכים אותו למפורסם, והם לא תמיד נחמדים. בעיקר שנות ה-90 התפרסמו כמו השנים של הקלטות. נכון. הקלטות הלהוטות. אבל זה לא הפריע לחרדים. לא מפריע לאף אחד, אני חושב שצריכה לדבר איתם איתם. בסדר, לא אכפת לך. נתראות בינתיים. שנות ה-90, לא למחוא כפיים, זה בסדר. לא, לא צריך, באמת, תודה רבה. הנה, מזיזה גם את זה. שנות ה-90 זה השנים של הקלטות. אם למשל... מתרסק מטוס, חס וחלילה, לתוך בניין והורג 300 איש, יש לך מצלמה ולחץ רקורד, את רצה לפוקוס, עושה בוכתות. הנה, כבר הרווחת. עכשיו, למשל, אם קורה איזה אסון ככה, מינורי, לא חשוב, נשרף חס וחלילה וחס לשלום לילד שלך הפרצוף בזמן שחיבת העוגות של היום הולדת, עכשיו יש שתי אופציות. אם הפרצוף נשרף חזק ככה, איזה 3 בסולם רכטר כזה, את הולכת לדן שילון, מושיבים אותו במעגל, כולם בוכים, עושים התרמות ויש רייטינג באבוע. עכשיו, אם הנרוק רק התקרזל לו ככה, הפוני, את הולכת לאחיו, לאיגל שילון. ההוא שעושה כסף מהפלטות. ואם יש מזל, וככה התחרבש לו השערות בצורה של ביסלי, אולי גם תסקי במקרר, אולי מכונת כביסה, אולי תעלי לגמר ותקני אוטו כבריולה כזאת, היא נפתחת, שעולה 140 אלף שקל, הכל את יכולה. עכשיו, סיפרו לי שגם בא מרתו של שילון, מירי שילון. אמנון לוי בטח בלחץ, על מה ידברו? הכל משפחת שילון לקחה, הם ביחד עושים התאגדות עם משפחת בנאי, וגמרו לנו על הבידור הישראלי, זהו זה. גם... איזה פרסומות יש במדינה הזאת? כל הפרסומות במדינה הזאת על כושר ספיגה הוא. תחתונית וספגונית וטמפונית, ורק מים כחולים יוצא לדוגמנית שמה? מה זה? יש עכשיו גם מגן נשי אישי נושם. את נושמת משם, גברת! יש לך שנורקל! מה זה? לא באמת. ויש תחבושת בלי ריח, ותחבושת בלי טעם, ותחבושת שעושה ג'לי. ג'לי התחבושת עושה, ואורז ושווית התחבושת לא עושה! יש גם תחבושת מיוחדת לחנוכה, סופגנית. הריבה כבר בפנים. גועל נפש כזה. בכלל, כל המדינה מתרכזת מול המסך, המקלט. תרבות השבט חוזרת. רק אני שואלת שאלה אחת. איך מ-12 שבטים נהיינו 38 מפלגות? איפה ההיגיון הזה? מפלגה ליהודים, מפלגה לזה. מפלגה לחילונים, לדתיים. לדתיים שלא נוסעים ברוורס, לדתיים שכן נוסעים ברוורס. לרוסים, למרוקאים. אני לא מבינה את זה. אבל יש איתנו כאן הערב בן אדם שחרט על דגל מפלגתו את הסובלנות. רוני מילו, בבקשה. שלום. שלום, שלום. שלום, שלום.
שלום אדיר. שלום אני לא. שלום וברכה. אני מנצל את ההזדמנות, הבאתי כמה דוחות. הודיעו לך קודם שזה לא ניתן לביטול. סליחה. אמר השיר, ציפיתי, ציפיתי, חיכיתי, חיכיתי, ומי לא בא. מי לא בא? מי לא בא, אני מאוד שמחה. המועמד לראש הממשלה. המועמד לראש הממשלה? אל תתפרעו יעד, תלמור, אני מבקשת. לא חושב חופשי פה. אני רוצה, אני מאוד שמחה שאתה באת. תודה רבה. יש לי רק שאלה, אני מקווה שלא תתעצבן. אתה משאיר מאחוריך אדמה חרוכה, הפכת לנו את כל הרצפות. בוגרשוב קלפו אותו 4 פעמים. מה זה, הרסו לי את הרחובות, לא יכולה לנסוע. ואני, יש לי טוסטוס, נוסעת עם הנכד שלי, רק עם השחות אני יכולה לנסוע בשביל לעוף. מה קורה? רגע. את יודעת שאם לא הופכים את הכבישים ולא מתקנים את הצינורות, אז הביוב נשפך לים. כשמתקנים את הצינורות והופכים את הכבישים, מתלוננים שהופכים את הכבישים. צריך לעשות, יש הרבה עבודה שעשו, והרבה עבודה שעושים, והרבה עבודה שיעשו, ותל אביב תמיד תישאר העיר הכי הכי במדינת ישראל. אמר מי לא. רגע, אל תתלהבו. אני גר בתל אביב, לא אתם. לא אתם. תל אביב יפו. רגע. תל אביב יפו. נכון? זה העיר. ובת ים גם. אמר מי לא. אתה קיבלת לידך לפני כ5 שנים את המטרופולין של מדינת היהודים. העיר הזאת אין בה כביש אחד שלם, אין בה מדרכה אחת שלמה, אין בה רחוב אחד ראוי לשמו. רמת הניקיון משתפרת, אבל עדיין מתחת לכל ביקורת. איך את אומרת? הפחים יצאו היום. חרבשת את תל אביב. אתה אומר דברים שפשוט אינם נכונים. אני גר במרכז תל אביב. אולי ליד הבית שלך. זוהדות אישית. אני מציע לך, בוא תעשה איתי סיור בעיר. אני אסייר איתך בעיר. קודם כל אתה תגיד דברים שהם נכונים, עדי. עם כל הכבוד לך. הם מאוד נכונים. אז בוא אני אגיד לך. הם מאוד נכונים. תלך איתי לכפר שלם. תראה, אנחנו הפכנו את כפר שלם ממחנה פליטים, שכפי שרבין, זיכרונו לברכה, כינה אותו, לאחת השכונות היפות בתל אביב, עם מדרכות, ועם כבישים, ועם וילות, ועם בתים גבוהים. מה עם דיסגוף? אם אתה תלך היום, אנחנו הפכנו הרבה מאוד רחובות בעיר. הם נראים כמו תל חורבות. אתה, עם כל הכבוד לך, אתה פשוט לא מכיר את תל אביב, כי אתה יכול להסתובב איתי בעיר, ולראות את הרחובות של העיר, תלך לנחלת בנימין, תראה את המדרחוב שמה, אחד המקומות היפים, תסתובב היום ברחובות בעיר שבאמת השקיעו בהם מאמץ גדול. מה שאתה עושה, אתה עושה עוול לתל אביב. כי העיר הזאת היא עיר בלי הפסקה, עם מיליון אנשים שנכנסים אליה כל יום. ואנחנו... המכונית שלי התחילה לעשות מרוב טלאים. אבל חרבשת לי את המוח. יש לי רק בעיה אחת, אני אגיד לכם. הוציאו את הפחים הירוקים למדרכות. לבשתי יום אחד שמלה ירוקה, כמעט פינו אותי יחד עם הזבל. לא באמת. יש לי עוד בעיה קטנה, שעכשיו בגלל שהתפוצץ הצינור, אנחנו משנים את השם של התוכנית לקיץ ביוב, בלי הלמד, במקום קיץ ביובל. אבל אני קודם כל מאחלת לך בהצלחה. המועמד לראשות הממשלה. קודם כל הקים מפלגה, קודם כל רץ לראשות ממשלה, קודם כל חרט על דגלו את הסיסמה נגד כפייה דתית. זה בסדר, השאלה היא. זה הכי חשוב, זה נכון. אני רוצה, אני רוצה, לא, עכשיו תרשה לי גם לדבר, שמעתי את השאלות שלך, אני הבנתי אותן, אני רק רוצה להגיד לך דבר אחד, תסתובב בתל אביב, תראה את יום לימודים ארוך שאנחנו הנהגנו במערכת החינוך בתל אביב, תלך לבנייה לגובה שאנחנו עשינו בתל אביב, תלך ליפו שהשקענו 150 מיליון שקל בתשתית, תסתובב בכפר שלם ותראה את המהפכה שעשינו בשכונה, תסתובב בפארקים שאנחנו פיתחנו בעיר, גם בצפון העיר וגם בדרומה, פארק בגין בדרום העיר, יש לך פארקים בצפון העיר, תסתובב ותראה את המהפכה שעשינו בניקיון, הכנסנו בפעם הראשונה קבלני ניקיון לתל אביב נגד ועד העובדים הכי חזק במדינה, ושיפרנו את הניקיון כמו שאתה אמרת גם קודם לכן. יש עוד הרבה מה לעשות, ואנחנו עוד נראה את זה בקדנציה הבאה. אפרופו ניקיון, יש לנו הערב פריצה מהתערוכה של תהלוכת איכות הסביבה. עדי מאירי, בבקשה, בואי נראה אותך. ערב טוב, המשרד לאיכות הסביבה רצה להיות יצירתי, לא סטנדרטי, להראות לנו את העולם שבו אנחנו חיים, כמה אשפה יש מסביבנו וכמה חבל לחיות ככה. הרעיון שהוא העלה זה מיצג רחוב, הוא לקח שחקנים, שחקנים אמיתיים, מקצועיים, שפשוט מייצגים את הסביבה שאנחנו חיים בה. הנה למשל הבועה, הבועה שאנחנו חיים בה, מלאת לכלוך, קשה לנשום.
הנה יד אפורה ויד ירוקה, יד אפורה שמייצגת את האפור, את הלכלוך, יד ירוקה שמייצגת את הטבע. אלה שטחים ירוקים, שטחים תמימים, ואלה הגנרלים, השטחים האפורים שמייצגים את הבטון, את האיור. אתה יכול להתכופף אלינו? מה אתה עושה? אני גנרל. אני גנרל של בטון. אני חלק מהמיצג של איכות הסביבה. ומה אתה עושה? אנחנו מייצגים את סוחרי הקרקעות ואת הקבלנים שכאילו... רק בניין! רוצים לבנות. רוצים את העצים! רק בטון! בטון! זאת אישה שמנסה להשתזף אבל לא כל כך הולך לה, כי השכן מלמעלה משליך עליה לכלוך. מה קורה? נבל מי שמלכלך! את רואה מה זה? אני רוצה להשתזף, והדבר הזה זורק לי זבל! הוא מלכלך, הוא מרעיש, הוא לא נותן לי לחיות, וזה בלתי... אני מבקשת! האישה הזאת מתוסכלת, היא מנסה להשתזף ולא כל כך הולך לה. הנה דוגמה לאיך שהחיים בתוך הים חיים, בלכלוך, באשפה שאנחנו זורקים כנראה, בזבל, לא נעים להם וגם לא טעים להם בכלל. טעים לך? מצוין, פשוט נהדר. ממליצה. לכל אחד ואחד, בזמנו החופשי, כן. וזה כמובן באירוניה, זה ממש לא טעים לה. אתם רואים כמה זבל והשפעה יש כאן, בתוך קרקעית הים. וזה הסגיר בעצם של כל התהלוכה הזאת של המשרד לאיכות הסביבה, וגם המסר לנקות את כדור הארץ ולא להשאיר אותו מלוכלך ומלא השפעה. הנה, אתם יכולים לראות אותם מנקים את זה. אתה חושב שזה יעזור? חייבים לנסות, זה הכדור של כולנו, אם לא ננסה. אומרים שמאחורי כל גבר מצליח עומדת אישה. אומרים הרבה שטויות. מי כמוך יודע? מידלה, לך תעשי זיתים. אני לא עובדת בשביל אף אחד. מה את חושבת, ליקו? אני לא עייפה. אני לא עצבנית. גם אני, עזר ויצמן, לא עובדת בשביל אף אחד. העולם באור חיובי, אני במרכז והכל מסביבי, ספונטני, רגיש, עם חוש הומור, אצלי מתוק, תעבוד כמו חמור, לא יודעת איך ששים כל הגברים, זה תמיד אותה סרט, אותם סיפורים, עליי זה לא עובד, לא עשו אותי באצבע, חפש לך אחרת שתוכל עם האצבע, אותי לא עוקפים ואותי לא דופקים, לא דופים, לא תוקפים, לא תוקעים, לא מכים, אל תנסה אותי בחושך להפתיע, יש לי בנתי גז מטמיע, לא מתאבדת בשביל שום מולדת, פורגרת! אני גם לא יורדת, זה לא שיש לי משהו נגד דברים, אם היה לי הייתי משתמשת. לא עובדת בשביל אף אחד, לא לא של אבא לעשות קניות, לעצור מוניות, להתמכר עם הטיפילים, להתמכר לה... לא קופן? למי? לאליהו הנביא, לא רוצה ללמוד, לא מעניין אותי תואר, רוצה את השדיים של סנדי בר זוהר, רוצה לשתות קפה הפוך עם הרבה קצפת במקום יקר, אף בסוכר, רוצה להתפתח, לאור, כי הכדור בורח, להתעורר במקום זר, אין שם אנשים שמציקים לך, שקורצים, שרוצים, שזוכרים, שאומרים לך, אין שם את הסוג ששורק לך. נראה לך, נכתבי ביד. אם העולם שכח, אז הנה תזכורת. אני לא עובדת בשביל אף אחד. לא, לא. הבנת את הבלולו. לא עובדת בשביל אף אחד. לא, לא. בשנת 50 שהגעתי למדינה, מססו אותי בפית ושלחו למעברה. חלפו הרבה שנים מאז אותה תקופה, אך מדינת היהודית לא שיטה פרסופה. איזה עם סגולה, ארץ מובטחת, מהבוקר עד הלילה רק רואים את התחת. שמה להתאמס כשכל הפרנסה הוא סוואלה? למס הכנסה יש ביטוח לאומי, ביטוח חובה. מלווה ביטחון בשביל מלחמה. מס ערך מוסף, מס בלו, מס קנייה, ביטוח בריאות, דוחות חניה, ארנונה, מס רכוש, ולבד, מזה נמל, אין בפילוס. רק עמל, זרוש לי דומך ממוצא עשיר, בסך נראו גם הביטוח ישיר. לא עובדת בשביל אף אחד, לא.
הרוחות. אולי גם תתרמו את המשהו, לא אין רק מוכרות. אני רוצה, אני רוצה, אני רוצה, אני חייך. את זה אני שונאת, את זה אני עוזרת. סליחה אם רק ירשני, תיקחו דוגמה ממני. לא מקצרת, אני לא מתפרברת, לא. אני לא כועסת, אני לא הורסת. רק מדתה שוטפת כלים, תולה פורסת מגייצת. אוף, עוד פעם גיוס. קוסמת, למי אני נועמת? עכשיו הלמת, כן. מתפטרת, משתחרת, כלים שוברת. שעברו את הכלים ולא משחקים. שיסתדרו לבד. לא עובדת בשביל אף אחד. מים ולחם, גלדיס אומרת חרע לחם. תודה רבה. ובכן, בשנות ה-90 אין גבר שאין לו כלי כזה. וכשאני אומרת כלי, למה אני מתכוונת? פעם יכולתם להסתובב במכונית כי הייתם צריכים לנסוע במכונית. היום אתם מסתובבים במכונית בשביל שיראו אתכם במכונית. ובאיזו מכונית אפשר לראות אתכם בימים אלו? ג'יפ. הבוקר יצאתי עם ג'ו קריידן לטיול קצר בג'יפ שלו. הצטרפו אלינו. וואו, שיחקת אותה ג'ו. כחול מטלי, זה הצבע שלי. זה רכב שטח עירוני. וואו, ולאן נוסעים עם רכב שטח? לקניות בקניון. אבל רק שלא ניתקע. אתה יודע שאני לא אוהבת להיתקע. לא, זה 4x4. אגב, לי פעם היה אוטו 4x4, 4 נסעו ו4 דחפו. ואת יודעת, יש כאן שולחן מתקפל לפיקניקים. אתה יודע מה? בוא נעשה פיקניק. אבל איך נגיע לשטח? רכב זה, יש לו שילוב אוטומטי. הוא יודע מתי להיות על 4. זה מה שבעלי הראשון חשב, זיכרונו לברכה. אבל כשג'ו נוגע, הכל נוסע. הכל נוסע. או, ג'ו. תודה. ומפינת הרכב נמצאת איתנו הערב פנינה אמיתית, מעצבת העל, בשבילי לכל הפחות, פנינה טורנה. שלום פנינה. שלום, מה שלומך? איזה יפה, איזה יפה. תודה רבה גלדיס, גם את מאוד יפה, תמיד מאוד יפה. תודה, אבל אני צריכה משקפי שמש, כל כך הרבה יהלומים. יש לך הרבה חברים, אני בטוחה עם כל היהלומים. לא, שאומרים שהיהלומים זה חברים של האישה, לא רוצה לה. הכי טובים, כן. מה את אומרת על שנות ה-90? איזה אופנה יש לנו? גלדיס, יש כל כך הרבה מה להגיד על שנות ה-90. אין סוף מה להגיד על שנות ה-90, אבל למעשה שנות ה-90 מסכמת את כל העשור של ה-20. את כל, סליחה, אופנת המאה. אפשר למצוא את כל הסגנונות, החל מהתקופה הוויקטוריאנית, החל מה... כל הדברים שהיו באמת... ברוק, אנחנו רואים. ברוק, מיני, מקסי, מידי. מיני, מקסי, מחשופים עמוקים, מחשופים סגורים יותר. פייטים, סקרפלס על הצד. פיוז'ן קוראים לזה. המון פייטים, בדים מיוחדים. הטכנולוגיה היום של הבדים היא פשוט לא יאומן. כל בד הוא כבר יצירה בפני עצמו. השמלה הזאת שאת לובשת. כן. זה כל כוכב הדביקו לבד? כל כוכב תפרו לבד לבגד הזה. מותר להתקרב? תודה. אני חייבת, אבל את יודעת, יש לי הרבה מה לדבר אותך, כי אני יודעת שאת גם שחקנית. ואת מעצבת נפלאה, באמת. תודה רבה. ואני רוצה שנראה את ההצעה שלך לדגמים לשנות ה-90 והלאה לשנות 2000. נכון, יש לי פריצה לשנות 2000, אנחנו תכף נסתכל. זו שמלת בת הים. שמלת בת הים שבעצם רוב המעצבים הושפעו מהגזרה הזאת. היא מינומה שמותרת בנוצות, תכשיט על הצוואר שהוא כולו מקריסטלים, ועל הזרוע יש קעקוע מיהלומים, שזו ההמצאה שלי לשנה הזו. סמלת קולר, שהיא למעשה סמלת תכשיט. התכשיט הוא חלק מהסמלה כאן. סמלה שחרוזה בהמון המון המון יהלומים מקריסטל. שוב פעם, הקולרים, הקעקועים על היד, סמלת כסף שלמעשה מאוד מזכירה את העתיד.
זאת צמלה בהשפעת התקופה הוויקטוריאנית, שהמחוך שלה מאותר כולו באבני קריסטל, שרבולים ויקטוריאנים והכובע כמובן. זו צמלה ששזורה באלפי יעלומים, שזירה ידנית אחת אחת, צמלת נשף, וזו הצמלה של העתיד. זו צמלה שבאמת שילבתי את העתיד בחלק העליון ואת העבר של הקרינולינה, רק שכאן הקרינולינה היא בחוץ ולא בפנים, והשושבינה שלה תואמת לה. תודה רבה, גלאדיס. תודה רבה. אני יודעת שאת רקמת כל יהלום עם הדם שלך. אני יודעת איך את עובדת. ואני מאוד... אבל אין משהו בשבילי שאני רק ויבה לדבא יכולה לשיר. גלאדיס, את תמיד לבושה בטוב טעם. אני חייבת להגיד לך את זה. תמיד. בטוב טעם עיראקי. בטוב טעם עיראקי. אין מה לעשות. יש להרגיש. זהו זה. הגענו לסיום של התוכנית. סיום העשור. תודה רבה. ואני חייבת להגיד. אני אומרת... לא, בבקשה. אני מקווה שלקראת העשור הבא, לקראת המילניום הבא מתקרב אלינו, נדבר אחד עם השני יותר יפה, נחייך אחד לשני, שכל אחד יעשה מה שבראש שלו, איפה שהוא רוצה, כמה שהוא רוצה, עם מי שהוא רוצה, מתי שהוא רוצה, שנחזור קצת למקורות, תחת גפנו ותחת תאנתו, ולהתראות. להקת השמחות, בבקשה.
אני לא סובל את הראש ממשלה שלכם. אני לא אוהב את האוכל שלכם. והמוסיקה שלכם עושה לי אינטיפאדה במוח. אבל רק זמרת אחת אני אוהב. דנה אינטרנשיונל. למה היא כמוני? צחקתם עלינו. אמרתם, הם סתם. חכו, חכו. אנחנו עוד נראה לכם מאיפה משתין הדג. ויבה לדיבה. ויבה לדנה. ויבה ליאסר. ויבה לסוח. להתראות ביום העצמאות שלנו. יש לך לה יש ימים ויש ימים קשים ובמה שהיא כולה שלה לגעת ברגע במה שנשבע אל תגיד לי שלא
ראשון.